ציפית לישועה? תגיד, חיכית למשיח? היה ברדיו, משיח לא בא, משיח לא מטלפן. שום מעבולים אנשים. אתה מבין, איזה אבא נמציא שיר, והם שומעים את השטויות שלו. עושים צחוק, לקחו שיר, עשו ליצנות מהמשיח. בושה וכלימה. זה שיר של כפירה. תדעו לכם, זה שיר של כפירה. משיח לא בא, מה הוא רוצה לעשות? לקרח את העם באמונה. בדרך אחורית הוא מוציא לך את האמונה מהקדוש ברוך הוא. אתם יודעים, פעם מישהו אמר, תדע לך, חיים נחמן ביאליק, זה המסכן, האומלל הזה, שהיה בחור ישיבה, והתחיל לעשן סיגרות בתוך הישיבה בשבת. הוא היה תלמיד חכם עצום, תדעו לכם, הוא יכל להיות גדול דור. והיה צריך לקח אותו. אתם יודעים, הוא שר שיר. נעד נד, רד עלה, אל תפחד, מלמעלה עד למטה, רק אני ואתה. זוכרים את המנגינה? טון טון טון. יש כזה אימובייל? נגן? נעד נד, אומר, אתה יודע מה הוא התכוון להגיד? מלמעלה עד למטה, רק אני ואתה, אין בורא. אתם מבינים מה מתחבא מאחורי המילים? נשמע שיר תמים, מלמעלה עד למטה, רק אני ואתה. לא, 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 חמוד שלי. מלמעלה עד למטה, אין אף אחד, אני ואתה. מהדרת האחורית, תכניס לך כפירה. ציפית לישועה? נסעת ונתת באמונה?